פרקי אבות, ספר ההדרכה העתיק לעיצוב האישיות ולחשיבה חיובית בריאה, בדרך אל האושר, השמחה והגשמת הייעוד העצמי בחיים. הספר מעט הכמות ורב האיכות בו קובצו אמרותיהם החכמות של חכמי ישראל לדורותיהם. הרב זמיר כהן בסדרת הרצאות בהן הוא דולה ומלמד משנה אחר משנה, פרק אחר פרק, מתוך אוצר החוכמה היהודי. נעבור למשנה ג'. רבי שמעון אומר, מי זה רבי שמעון? כלל גדול, כל מקום שכתוב במשנה רבי שמעון, סתם רבי שמעון שבמשנה זה רבי שמעון בר יוחאי, תלמידו של רבי עקיבא ומחבר הזוהר הקדוש. רבי שמעון אומר, שלושה שאכלו על שולחן אחד ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים. זבחי מתים זה... מתים זה מרמז על עבודה זרה. שהעבודה זרה לא ישמעו ולא יבינו ולא דעת ולא ראייה, אין להם כלום. פסל. זבחי מתים הכוונה זבחים שמקריבים לעבודה זרה. שנאמר בישעיה פרק כ"ח, כי כל שולחנות מלאו כצואה בלי מקום. אבל שלושה שאכלו על שולחן אחד, ואמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו משולחנו של מקום ברוך הוא. שנאמר, וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. למה זה כל כך חמור, הדברי תורה על השולחן? מפרט שיש שלושה, אז עוד יותר, שיש כבר זימון ביניהם, זו קביעות סעודה, עוד יותר חשוב, אפילו שניים זה טוב שיגידו דברי תורה. אפילו אחד שיושב ואומר דברי תורה. אבל מה מיוחד בסעודה שכל כך חשוב לומר דברי תורה על השולחן? אפילו איזה הלכה, איזה דבר קצר. כי ביהדות מתייחסים לאכילה לא כאל תאווה שיש מטרה באכילה. ברומא העתיקה היו אוכלים, מסיימים לאכול, סבעים בסעודות הוללות שהיו להם, מסיימים לאכול, לא יכולים לאכול יותר. אבל מכיוון שעצם האכילה הייתה תאווה, האכילה הייתה מטרה. היו מסיימים לאכול, מודיעים, יש הפסקה עכשיו רבע שעה. כולם יוצאים החוצה, פולטים את כל מה שאכלו, גורמים לעצמם להקיא. חוזרים חזרה, יושבים עכשיו... ארוחה חדשה. קודם הייתה בסגנון תאילנדי, עכשיו בסגנון סיני. עוברים עכשיו למסלול חדש של ארוחה. למה? כי שם ההתייחסות לאוכל הייתה שהאכילה היא מטרה. יש הנאה, סוג מסוים של הנאות העולם, שזה עניין של אכילה. הם חיים כדי לאכול. ביהדות, אוכלים רק כדי לחיות. לא חיים כדי לאכול. אלא אוכלים כמו דלק. כמו שברכב, כשמתדלקים את הרכב, הרכב לא שואל, שמת קצת מלח, פלפל, טעים, איך הטעם של האוכל. הרכב מתודלק כדי שיהיה לו אנרגיה, שיוכל לתפקד. כך גם אצל חכמי ישראל, איך ההתייחסות לאכילה? התייחסים לאכילה לא כאל מטרה, אלא כאל תדלוק הגוף. הגוף חייב את הדלק הזה כדי שיוכל לתפקד את האנרגיה הזו, אז אוכלים. אז הקדוש ברוך הוא אמנם עשה איתנו חסד ונתן טעם באוכל, ולא כמו דלק שנצטרך לתדלק. יכל לעשות את זה כך, שאם תרצה או לא תרצה, אתה חייב לתדלק אפילו שזה לא טעים. אם לא, אתה לא תחיה. אבל זה נאמר בברכת המזון, אזן את העולם כולו בחן, בחסד, ברחמים. את המזון שנתן, נתן בחן, שיהיה טעים, שיהיה יפה, שיהיה צבעים. שאדם גם יהנה ממה שהוא אוכל, אבל זה לא המטרה. זה עניין צדדי שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם. הביטוי של ההתייחסות הזאת לאוכל, כשאדם מקדש את האכילה. איך הוא מקדש את האכילה? גם בהתייחסות הפנימית, המחשבתית, וגם כשאומר דברי תורה על השולחן. אז הוא מתייחס לשולחן כאל מזבח, כמו שבבית המקדש מקריבים קורבנות, שזה עניין מאוד רוחני ונשגב. גם כאן האוכל הזה נכנס אליי לגוף, כדי שאני אתרומם מבחינה רוחנית. על ידי שאומרים דברי תורה, מקדשים את האכילה עצמה. לכן הוא אומר שאם אכלו ולא אמרו דברי תורה, אפילו לא איזה הלכה, איזה משפט קצר, אז זה אומר שמתייחסים לכל האוכל כאל עניין שהוא מטרה, וזה גרוע. אבל כשאומרים דברי תורה, עצם היוזמה הזו לומר דברי תורה, זה מחזק את האדם להתייחס בצורה נכונה לכל האוכל. לכן הוא אומר, שלושה שאכלו על שולחן אחד ואמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו משולחנו של מקום ברוך הוא. שנאמר, וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. משנה ד', רבי חנניה בן חכינאי אומר, הנעור בלילה, והמהלך בדרך יחידי, והמפנה ליבו לבטלה, הרי זה מתחייב בנפשו. אומר רבי חנניה בן חכינאי, הנעור בלילה, אדם שהוא ער בלילה, לא נרדם, אבל מעביר את זמנו בבטלה. יושב, רואה איזה סרט, יושב ככה בוהה, סתם מתגלגל במיטה מצד לצד, והוא יודע, הוא יודע, בשעה הקרובה הוא לא ירדם. אבל ככה מאבד את הזמן. אז הוא אומר, זה אחד הדברים שמתחייב בנפשו. הוא הדין אדם שמהלך בדרך יחידי.
אם אתה הולך עם מישהו והוא מדבר איתך על עניינים שאתה צריך לענות לו, אז אתה מחויב. אבל כשאתה הולך בדרך יחידי, אז חבל לך על הזמן, אתה יכול לנצל את זה, לערר בדברי תורה, אתה יכול לומר פסוקים של דברי תורה, לקרוא תהילים, והמפנה ליבו לבטלה, או בכל זמן אחר, שהוא יושב ומפנה ליבו לבטלה, כלומר, יכול לנצל את הזמן ללימוד, והוא מנצל את זה, מבזבז את הזמן על דברים אחרים. המפנה ליבו לבטלה, הרי זה מתחייב בנפשו. כלומר, ההתייחסות לאיבוד הזמן היא התייחסות חמורה מאוד, עד כדי הרי זה מתחייב בנפשו. יש שפרשו קצת בדרך אחרת, המהלך בדרך יחידי, כלומר שהוא מכניס את עצמו לסכנה. הולכי דרכים בזמנם שהולכים במדבר יחיד, אם יש כמה שהולכים יחד אז שודדים וכדומה, יראים מהם יותר. אבל הולך בדרך יחידי ואומר, אני סמוך, אני רגוע, לא יקרה לי כלום. על סמך מה אתה נכנס למקום סכנה ואתה בטוח שלא יקרה לך כלום. אתה צריך לעשות את ההשתדלות, לשמור על הבריאות שלך, לשמור על החיים. וזה כלל גדול, בהגדרה של אמונה וביטחון, חזוני שומר שאמונה זה הבסיס, שאדם יודע שיש בורא לעולם, ועל האמונה נבנית מידת הביטחון. מה פירוש ביטחון? שאדם בוטח ושלב בקדוש ברוך הוא. מה הוא בוטח בקדוש ברוך הוא? אומר החזוני, שטעות נושנת, נתאזרחה בלב רבים, שטעות ישנה שהפכה להיות אזרחית בלב של אנשים, שחושבים שמה זה ביטחון? שהוא עושה מעשה מסוים, ואומר, אני בוטח באלוקים שאני אצליח. אני פותח עסק ואני בטוח שאני אצליח. אני הולך לפגוש מישהי ואני בטוח שאני אתחתן איתה. כך חושב הבחור. וכן על זה הדרך. הוא אומר, זו טעות. ביטחון פירושו שאתה עושה את ההשתדלות המוטלת עליך. בענייני פרנסה, בריאות, חתונה, כל מה שצריך. עושה את ההשתדלות, אבל אתה בוטח באלוקים שמה שטוב עבורך, כך הוא יעשה. אתה קונה כרטיס פייס, אתה לא יכול לומר, אני בוטח באלוקים שאני אזכה. מי אמר שטוב עבורך לזכות? מי אמר לך שטוב עבורך להתחתן עם אותה אחת? מי אמר שטוב לך להתחתן איתו? מי אמר שטוב לך להצליח בעסק? אולי אם תצליח בעסק ותהיה עשיר, וישמן ישורון ויבעת. אתה תרד מבחינה רוחנית, אז לא שווה שתהיה עשיר ותפסיד את העיקר של החיים, את הרוחניות. אז עדיף לך לרדת כלכלית, לחיות כל אחד לפי עניינו, לפי מה שהקדוש ברוך הוא יודע שזה טוב בשבילו. זה נקרא ביטחון. שהאדם עושה את ההשתדלות המוטלת עליו, והוא בוטח בקדוש ברוך הוא, שמה שטוב לי, זה הקדוש ברוך הוא יעשה, זה מה שיהיה בפועל. נעבור למשנה ה'. רבי נחוניה בן הקנה אומר, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. וכל הפורק ממנו עול תורה, נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ. דרך ארץ שכתוב כאן, אין הכוונה למה שהיום קוראים דרך ארץ, שזה עניין של דרכי ההתנהגות הנאותה בין בני אדם. כאן דרך ארץ הכוונה דרך העולם, שזה עניין של עול כלכלי, שזה עול של פרנסה, עול של עמל, שאדם צריך בזעת הפך תאכל לחם. אומר רבי נחוניה בן הקנה, כל המקבל עליו עול תורה, לא לחינם הוא נקט את המילים עול תורה. עול תורה זה אומר התבטלות גמורה לתורה, שהוא יושב ומוסר נפש על התורה, אם הוא מקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. משמיים מסייעים בידו שכל מיני גזרות של קשיים, מלכות הכוונה גזרות של השלטון, כל מיני דברים קשים, בפרט בזמנם עם הרומאים, אבל גם בזמננו יש דברים כאלה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. כלומר, את העול של העמל בפרנסה. וכל הפורק ממנו עול תורה, נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ. כלומר, אדם חייב להיות עם עול. שאלה איזה עול? כמו שכתוב במשנה, אדם לעמל יולד. מה פירוש אדם לעמל יולד? האדם נברא על דעת שיעמול. כך קדוש ברוך הוא ברא את האדם. יש אדם שעמל בדברים טובים, בתורה, במצוות, במעשים טובים, ויש אדם שעמל בכל מיני שטויות. אבל לעמול הוא יעמול, אין התחמקות מעמל. גם אדם שיושב כל היום בבית ואומר, אני לא עושה כלום, אתה רואה שאני לא עמל. אני משועמם כל היום, נמצא בבית ואני לא עמל. אז איפה כתוב ש... איך ייתכן שכתוב שכל אדם נולד לעמול? התשובה היא שהוא טועה בתפיסה שלו. הוא חושב שלהשתעמם בבית זה לא עמל. זה גם עמל. זה שאתה כל היום משועמם בבית ומרגיש בוהה וריק ולא עושה כלום, זה גם נקרא עמל. זה סוג מסוים של עמל. והעמל הזה הוא עמל שמדכא את הנפש יותר מהעמל פיזי, שאדם מתעייף וטורח אבל רואה פירות, רואה תוצאות, אז הוא גם שמח, יש לו את חדוות היצירה. לכן כלל גדול אמרו חכמים שאסור לאדם להיות משועמם. כתוב בגמרא ששעמום מביא לידי שיגעון. בטלה מביאה לידי שעמום, כך כתוב. בטלה מביאה לידי שעמום, זה השלב הראשון. אדם שהוא בטל בא לשעמום. שעמום זה אומר שהראש שלו הופך להיות כמו מדבר, ריק, משועמם. שעמום מביא לידי שיגעון, מזה מגיע לכל מיני שטויות ושיגעונות. אבל אם הוא מלא בתוכן, יש לו את חדוות היצירה, את שמחת החיים,
אפילו אדם שהוא מובטל ולא צריך כסף יותר, הוא נניח שהוא אדם עשיר והוא לא צריך לעבוד, תמיד יחפש במה לעסוק. אז ילך, יתנדב, נמצא בפנסיה, יתנדב בכל מיני ארגונים, ילך לשיעורי תורה, ילמד, יחכים, אבל לא יישאר משועמם ובטל. משנה ו', רבי חלפתא, איש כפר חנניה, אומר, עשרה שיושבים ועוסקים בתורה, שכינה שרויה ביניהם. ראינו קודם שאפילו שניים, אבל כאן הוא מדבר על הרמה הגבוהה יותר של עשרה שיושבים ועוסקים בתורה, שכינה שרויה ביניהם. באמת בהמשך הוא ידבר גם על השניים. אבל כאן הוא מדבר על הרמה הגבוהה יותר, שנאמר בתהילים פרק פ"ב, אלוקים ניצב בעדת אל. ומניין אפילו חמישה, שנאמר, ואגודתו על ארץ יסדה. אגודה, כמו בערבות, חמישה זה כבר נקרא אגודה, בחיבוט ערבה שעושים. ומניין אפילו שלושה, שנאמר, בקרב אלוהים ישפוט. בדין, שיושבים שלושה דיינים ודנים יחד על פי דין תורה, הם נקראים בשם אלוהים, כמו שכתוב בתורה, עד האלוהים יבוא דבר שניהם. כי פירוש המילה אל זה חוזק, כמו יש לאל ידי, פירוש המילה אל זה חוזק. כמו אייל, האייל הוא נוגח בקרניים, הוא חזק. אל זה חוזק, היו אלי מלחמה שנוגחים את השערים בזמנם. אז מה פירוש המילה אלוקים כשמדברים על הקדוש ברוך הוא? למה זה לשון רבים? הרי הוא בורא אחד. למה כתוב שם לשון רבים? אלוקים, הכוונה, בעל כל הכוחות. אל זה חוזק. כשמדברים על אחד שיש בו את כל סוגי החוזק וכל סוגי הכוחות, הוא נקרא בשם אלוקים. לכן גם השופטים נקראים בשם אלוהים. לא שם אלוקים שברו את העולם. אבל ידוע, שם הוויה, יוד כ' וו כ', יוד אחר כך ה', אחר כך ו' ובסוף ה', רק לא אומרים את זה ברצף. שם הוויה זה שם של רחמים. כשהקדוש ברוך הוא פועל בעולם במידת הרחמים, זה אומר שצינורות השפע הם בארבע אותיות האלה. אבל כשמידת הדין פועלת בעולם, זה הנהגה של מידת אלוקים. כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בתחילה, אומר המדרש בפסיקתא רבתי, ביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. לכן כתוב בראשית ברא אלוקים. ביקש לברוא את העולם במידת הדין. מה זה דין? דין זה אמת. מגיע לך, תקבל. מגיע לך שכר, תקבל שכר. מגיע משהו אחר, תקבל משהו אחר. זה מידת הדין. אבל ראה שיהיה קשה לעולם להתקיים בצורה כזו, שיתף גם את מידת הרחמים. לכן בסוף פרשת הבריאה כתוב, אלה תולדות השמיים והארץ וכו'. אחר כך כתוב, ביום עשות השם אלוקים, ארץ ושמיים. שם כתוב השם אלוקים, שם הוויה ושם אלוקים, שיתף את מידת הדין עם מידת הרחמים, וכך ברא את העולם. אבל הדיינים שהם עניינם דין וכוח, התורה מכנה את הדיינים בשם אלוהים, כמו שכתוב ששניים שרבים מבחינת בדיני ממונות שיש ביניהם, עד האלוהים יבוא דבר שניהם, כלומר עד בית הדין ילכו וידון אותם. וכשכתוב פה בקרב אלוהים ישפוט, זה מתייחס לבית הדין, שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוך בית הדין שאלה שלושה. ומניין אפילו שניים, שנאמר, אז נדברו יראה השם איש אל רעהו, ויקשב השם וישמע, כמו שראינו למעלה. ומניין אפילו אחד, שנאמר, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. כלומר, בכל מקום ששמו של הקדוש ברוך הוא יוזכר בדברי תורה, אז אבוא אליך וברכתיך, גם שם שכינה שורה. משנה זין, רבי אלעזר איש ברטוטה אומר, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. וכן בדוד הוא אומר, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. זה פסוק נפלא מאוד, אדם שיקח לעצמו את הפסוק הזה של דוד המלך כסיסמת חיים, בכל מה שנוגע למדיניות כלכלית של צדקה ועזרה לאחרים, יחיה חיים טובים. מה כתוב כאן? אומר רבי אלעזר איש ברטוטה, תן לו משלו. מי זה לו? הקדוש ברוך הוא. תן לו משלו. כשהוא אומר לך, תן צדקה לעניים, אומר לך, תעשה בכסף שלך דברים טובים, זה לא שאתה נותן לו משלך. כשהאדם נותן, הוא מרגיש שקשה לו להיפרד מהכסף הזה. אומר התנא לאדם, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. כשאדם חי בהסתכלות נכונה על החיים, אז הוא יודע, כל מה שיש לי, אני עצמי, גופי, ממוני, הכל של מי, רק של בורא עולם שברא את הכל. ואם הוא אומר לי שבמצב כזה אתה צריך לתת, כתוב שגם לצדקה יש גבול. אסור לאדם לתת צדקה במספרים וסכומים כאלה עד שהוא עצמו יהפוך להיות עני. אסור לאדם לתת צדקה בסכומים עד שהוא עצמו יהיה עני. אבל בדברים שהוא כן צריך לתת, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. כך גם בענייני מצווה, צריך לקנות אתרוג, יקנה אתרוג מעודר, צריך לשמן, כל מיני עניינים של הדלקת נרות וכדומה, יקפיד תמיד תפילין, תפילין מעודרות, לא יקנה את הכי זול שיש.
זה כמו שברכבים יש הבדל במחירים, אבל המחירים מראים על איכות הרכב. כך גם כשאדם הולך לקנות תפילין, אסור לו לומר למוכר, תגיד לי מה הכי זול אצלך, תביא את הכי זול, הכי פשוט, העיקר נצא ידי חובה. זה לא נכון. אם אין לך אפשרות, אז יש מקום לדון, אבל אם יש לו אפשרות, רק מחפש את הכי זול שיש, זוהי טעות. צריך לדעת שבענייני מצווה, בענייני צדקה, אלה הדברים שמלווים את האדם לעד ולנצח נצחים. בפרט תפילין, שיום יום מניח תפילין, זה דבר גדול. אז אם הוא משקיע באיכות, מרוויח כל החיים. אז ישקיע יותר ויקנה תפילין מהודרות, תפילין שהם מאור של בהמה גסה, שהסופר ידוע שהוא ירא שמיים, ולא כמו שיש כל מיני כאלה שבלי יראת שמיים, מתברר שיש אפילו גויים שכותבים תפילין ומזוזות, שזה ודאי פסול על פי הדין, אבל מפיצים את זה בין יהודים כדי להתפרנס. עושים מזה הכנסה. צריך לקנות מאדם ירא שמיים, לדעת מי הוא הסופר, אם הוא כתב את הדברים בצורה נכונה. לפעמים, אם אין לו יראת שמיים, תוך כדי הכתיבה יכול להיות שהתפילין האלה פסולות. אבל הוא מגרד ועושה תיקון. יש דברים שאי אפשר לתקן. יש דברים שהם פוסלים, צריך לגנוז את זה. אז אם יש לו יראת שמיים, הוא יודע, נכון שעבדתי כאן שעתיים על הכתיבה. אבל הגעתי למקום שפסלו את כל התפילין, הבעיה שלי פסלה את כל התפילין, אז הוא גונז. אבל אם אין לו יראת שמיים, אומר, מה זה, עבדתי שעתיים, זה לחינם. מגרד, עושה איזה תיקון, ואחר כך אפילו כשבודקים, לא יודעים שהתפילין האלה פסולות, כי הם לא נכתבו בצורה ראויה. על זה הוא אומר, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. וכן בדוד הוא אומר, פסוק בדברי הימים, שאומר דוד המלך, כי ממך הכל, ומידך נתנו לך. מה פרוש מידך נתנו לך? זה כמו שאני לוקח מהיד שלך, ומחזיר ליד שלך. מידך נתנו לך. הרי כל מה שיש לי, מאיפה יש לי, ממך. אז ממילא הכל שלך. וכשאתה אומר לי, תן למישהו אחר, אז אני נותן. זה נקרא, מידך נתנו לך. וכשהקדוש ברוך הוא רואה שהפקיד מתנהג בכספים שהוא נותן לו, על פי ההוראות שהוא מקבל, אז הוא ממשיך להפקיד אצלו את הכסף. אבל אם הוא רואה שאני משאיר אצלו שנה, שנתיים, 20 שנה, 30 שנה, יש לו כסף, הוא עשיר, אני נתתי לו, עזרתי לו. יש לו סייעתא דשמיא. אבל הוא את הכל שומר לעצמו, לא נותן לאחרים. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, אני נתתי לך כדי שאתה תיתן, כדי שתעשה בזה מצוות, שתתקדם. אתה פקיד שלא עושה את ההוראות של המעביד, של מישהו הבעלים של הכסף, אז ניקח ממך, ניתן למישהו אחר. נראה את ההוא, אולי ההוא יעשה את זה טוב יותר. כך שהסגולה לעשירות זה הנתינה. לכן חז"ל אומרים שהמלח שמשמר את הכסף, כמו שבתבואה או באורז וחיטה, כשהם מפחדים שזה יתליע, היו מערבים עם מלח, המלח משמר את האורז שלא יתליע. מה המלח של הכסף? זוהי מידת הנתינה. אם אתה רוצה שהכסף שלך ישתמר, תדע גם מתוך זה להפריש, לתת לאחרים, עשר בשביל שתתעשר, האדם עצמו זוכה להתעשר יותר. רבי שמעון אומר, שוב, מי זה רבי שמעון? זהו רבי שמעון בר יוחאי שראינו למעלה. המהלך בדרך ושונה, אדם שהולך בדרך ומשנה משניות, הוא עוסק בדברי תורה, שזה נפלא מאוד. אבל הוא, תוך כדי שהולך ושונה, הוא מפסיק ממשנתו, מפסיק מלימודו, ואומר, מה נאה אילן זה? ומה נאה ניר זה? מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. בלימוד הוא רואה פתאום איזה עץ יפה, הוא אומר, תראה איזה יופי, מפסיק את הלימוד, מתפעל מפלאי הבריאה, אפילו שהוא מתפעל מהיופי של הבריאה. או שהוא מתפעל מהניר, רואה איזה חרישה יפה בשדה, הוא אומר, תראה איזה יופי, איך זה ישר ונאה, חרשו כאן, איך עבדו, איזה עיבוד יש כאן. הרי זה מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. כי אתה מתעסק בדברים רוחניים גבוהים, אתה הוגה בדברי תורה, ופתאום מפסיק מהלימוד, שהוא הפסגה שאדם יכול לנצל את הזמן במהלך החיים. ואתה מקדיש לדברים של הבל, לדברים אחרים, אפילו שאתה מתפעל מהבריאה. אבל בזמן הלימוד לא זה מה שצריך לעשות, לכן מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. רבי דוסטאי ברבי ינאי, משום רבי מאיר אומר. מי זה רבי מאיר שבמשנה? זה רבי מאיר בעל הנס. רבי דוסטאי, בנו של רבי ינאי, אומר בשם רבי מאיר בעל הנס. כל השוכח דבר אחד ממשנתו, מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. שנאמר, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. יכול אפילו תקפה עליו משנתו, תלמוד לומר, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך. אינו מתחייב בנפשו עד שישב ויסירה מליבו. שוכח דבר אחד ממשנתו, כלומר, אדם שלמד תורה, והוא יודע הלכות, יודע משניות, יודע גמרא, למד. אבל מכיוון שהוא לא משנן, לא חוזר על הדברים, שוכח את הדברים שלמד בצעירותו.
מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו, כי יש לנו הזהרה בתורה להיזהר שלא לשכח את דברי התורה, לזכור אותם. יכול אפילו תקפה עליו משנתו. האם ההתייחסות החמורה הזו היא גם באדם שתקפה עליו משנתו, כלומר, מחמת חולי הוא שכח. יש אדם שלאחר חולי או מכה שקיבל או זקנה, שוכח את לימודו. האם גם באופן כזה יש עליו את התביעה הגדולה הזו? תלמוד לומר, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך. יסורו מלבבך, זו הבעיה. כשאדם מסיר את זה, אינו מתחייב בנפשו עד שישב ויסירה מליבו. מה פירוש יסירה מליבו? כשאדם מזניח, זה לא שהוא מנסה לשכוח. עצם העובדה שהוא מזניח ולא עושה חזרות ושינון, וזה בא מתוך זלזול בדבר, אז הוא נענש על אותו דבר. אבל אם זה נגרם על ידי כוח עליון, שזה לא תלוי בו, הוא חוזר ומשנן, אבל פתאום קרה משהו ששכח, על זה אין עליו תביעה. כשאדם מגיע לעולם האמת, כל מה שלמד במשך ימי חייו, שם יושב ודן ושמחים בו, והוא שמח בהם בלימוד התורה, שם עם כל הצדיקים בגן עדן העליון, זוכה לדברים גבוהים. אבל אם הוא שכח, מגיע לעולם האמת בלי תורה, אז יושב שם בבושת פנים, מה יש לו לעשות שם? אפילו אם הוא היה אדם טוב שעשה דברים טובים, אבל אם אין לו תורה, קשה לו מאוד להסתגל לעולם הרוחני. משנת ת', רבי חנינה בן דוסה אומר, כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שחוכמתו קודמת ליראת חטאו, אין חוכמתו מתקיימת. הוא היה אומר, כל שמעשיו מרובין מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. הוא מדבר כאן על שני דברים. על יראת חטא, שזה יראת שמיים, ועל מעשים טובים. יראת חטא זה מתייחס לסור מרע, לעבירות לא תעשה, שאסור לעשות אותן. אם יש לאדם יראת שמיים, אז אפילו שבא לו, מתחשק לו, הוא רוצה עכשיו לעשות, אבל הוא יודע, זה אסור לעשות את זה על פי ההלכה. צריך לשמור על קדושת העיניים, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אפילו שמתחשק לו להסתכל, סובב את העיניים, לא נותן ללב ללכת למחשבות של ערעורים לא טובים. אפילו שהרגשות פועלות בו, הוא יודע לבלום, כי הוא יודע שזה נגד רצון השם. הוא רוצה לאכול משהו, אבל זה לא כשר, הוא נמנע, שבת, הוא רוצה להדליק תור, אבל אני אומר, אם שבת, אני לא עושה. זה נקרא שיש לו יראת חטא, יראת שמיים. היראת שמיים מתייחסת לסור מרע, להימנע מהדברים השליליים, מהדברים האסורים על פי ההלכה. הוא רגיל להתגלח בסכין, לומד שעל פי התורה, וכתוב, בל תשחית פעד זקניך. השחתה היא החיכוך של הסכין עם האור. כשהסכין, התער, מתחכך עם האור, הוא עוקר את השורשים, זה נקרא השחתה. בל תשחית פעד זקניך. והוא יודע, מכונה מותר להתגלח, על ידי מכונה אפשר. אבל ללכת, לקנות מכונה, הוא לא רוצה להשקיע את הכסף הזה, זה ניסיון. אבל הוא הולך ומתגבר על העניין, הוא יתגבר על העניין שלא תעשה, של בל תשחית פעד זקניך, כי כך אלוקים ציווה. חוץ מהעניין שאדם מזיק לעצמו, חכמי הסוד אומרים, שכשאדם מתגלח עם סכין, הרי הוא עוקר את צינורות השפע הרוחניים שלו. הזקן של האדם, אצל הגבר, זה מבחינה רוחנית, מהווה צינורות השפע הרוחניים. אז אם הוא רק חותך מלמעלה, אבל השורשים נשארים, זה בסדר. אבל כשזה בא בעקירה, על ידי החיכוך של האור עם הסכין, הסכין מתחככת באור, אז היא עוקרת את הצינורות השפע הרוחניים, אחר כך האדם הזה לא מבין למה יש לו קשיי פרנסה, למה הוא סובל מעצבות, כל מיני בעיות אחרות. כששומר על הדבר, אז גם זוכה לעשות רצון השם, וגם מרוויח בעצמו, כמו כל מצווה. כל מצווה יש בה בעיקר את השורש הרוחני, אבל יש בה גם תועלת לאדם בעולם הזה. אז החלק הראשון, יראת חטא, זה מתייחס לסור מרע, להימנע מהעבירות. וכל שמעשיו, המעשים מתייחסים לעשה טוב. תניח תפילין, תברך ברכת המזון, תקדש, יש לנו 248 מצוות עשה, 365 מצוות לא תעשה. אומר התנא, אדם שיש לו הרבה חוכמה, יש לו הרבה ידע בתורה, יכול להיות שהוא פרופסור ולמד הרבה תורה והרבה חוכמה. אבל אם הוא לא נמנע ממעשים רעים, שזה נגד רצון השם, ולא דואג לעשות גם מעשים טובים על פי רצון השם, גם חוכמתו לא שווה כלום. לא כמו שיש היום כל מיני ארגונים כאלה של קבלה וכדומה, ומלמדים אנשים, אומרים להם, העיקר תלמדו קבלה, ולא צריך שתשמרו מצוות. התנא כאן צועק כנגדם, שזה לא נכון. כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. כל החוכמה הזו לא שווה אצל הקדוש ברוך הוא. הלימוד גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. הגדולה של הלימוד, שעל ידי הלימוד האדם מגיע לשמירת תורה ומצוות כראוי. אבל להסתפק בלימוד
ולומר לאדם, אתה לא צריך לשמור מצוות, העיקר תלמד תורה. זוהי טעות. יכול האדם להתחיל בלימוד תורה, ומזה להתקדם לשמירת מצוות. משנה יוד. הוא היה אומר, כל שרוח הבריות נוחה אמנו, רוח המקום נוחה אמנו. וכל שאין רוח הבריות נוחה אמנו, אין רוח המקום נוחה אמנו. אדם שרוח הבריות נוחה אמנו, כלומר שמתנהג בדרך ארץ, מכבד את האחרים, לא מזלזל, לא מבזה, דואג בדיני ממונות, שהכל יהיה כראוי, זה נקרא אדם שרוח הבריות נוחה אמנו, שאנשים שמחים ממנו, מרוצים ממנו. רוח המקום נוחה אמנו. אבל אדם שרוח הבריות אינה נוחה אמנו, כי הוא מעליב, פוגע, לוקח, מתנהג שלא כראוי, אפילו אם הוא מתוקן במצוות שבינו לבין הקדוש ברוך הוא, הוא שומר שבת, אוכל כשר, הולך בצניעות, הכל, אבל מבחינת היחסים, יחסי אנוש, הוא לא בסדר, שלא יחשוב, הקדוש ברוך הוא מרוצה ממני. כי הנה, אני שומר שבת, אני מקפיד, גם רוח המקום, רוחו של הקדוש ברוך הוא, גם לא נוחה מהאדם הזה, הקדוש ברוך הוא לא מרוצה מהאדם כזה. כמובן שגם בחלק הראשון, אין הכוונה שאם רוח הבריות נוחה ממנו, והוא לא שומר מצוות שבינו לבין הקדוש ברוך הוא, כמו שבת, כשרות, ובוודאי שאי אפשר לומר שרוח המקום נוחה ממנו. הכוונה כאן לומר שאפילו אדם שהוא מתנהג כראוי במצוות שבינו לבין הקדוש ברוך הוא, שבזה הוא בסדר, אבל הוא צריך לדעת שזה לא מספיק. לא מספיק להיות מתוקן רק בינו לבין הקדוש ברוך הוא, אלא צריך שגם רוח הבריות תהיה נוחה ממנו, כלומר שמתנהג בענווה, בדרך ארץ, מכבד את האחרים, דואג על כבודם, מדבר איתם כראוי, חס על ממונם, זה אדם שגם רוח המקום נוחה ממנו. רבי דוסא בן ארקינס אומר, שינה של שחרית, ויין של צהריים, ושיחת הילדים, וישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ, מוציאים את האדם מן העולם. אומר רבי דוסא, שינה של שחרית, מה פירוש שינה של שחרית? הוא קם בבוקר, חושב לעצמו, מה יש לי לעשות היום? אין לי מה לעשות. מתהפך לצד השני, ממשיך להירדם. זה נקרא שינה של שחרית, שהוא מוסיף עוד שעות שינה. ישנת מספיק, הלכת לישון בזמן, אתה קם בזמן, מספיק. תקום, כמו שכותב הרמב״ם, שהמקסימום שעות שינה הרצויות לאדם, 8 שעות. זה מקסימום. יש פסוק שנרמז הדבר, כתוב, ישנתי, אז ינוח לי. זה פשט הפסוק, אבל על פי הרמז, תזיז את הפסיק. במקום ישנתי, אז ינוח לי, ישנתי אז, ינוח לי. אז בגימטריה, 8, א' וז', 1 ו-7, 8. אדם שישן אז, 8 שעות, ינוח לי, לא צריך יותר מזה. אם יותר מזה, או שילך לרופא להיבדק מה הבעיה שיש לו, או שאין לו בשביל מה לקום. זה אדם מדוכא, אדם משועמם, אין לו שמחת חיים, אין לו את חדוות היצירה, אין לו בשביל מה לקום. אז כשאדם מרגיש שישן יותר מדי, שזה מקסימום 8 שעות, אפשר גם פחות, תלוי כל אדם לפי טבעו, לפי עניינו, אבל המקסימום 8 שעות, שזה שליש היום. בספר המהפך הבאתי מחקרים שהיום בעולם המדע, בלי להכיר את הרמב״ם בכלל, עשו מחקר על העניין הזה, בדקו את המוח, ומצאו ששמונה שעות זה המקסימום הרצוי לאדם, יותר מזה האדם לא זקוק, המוח עובר את כל השינויים, את כל המצב הבריאותי שהוא צריך, ב8 שעות. על זה אומר רבי דוסא, שינה של שחרית, אדם שישן יותר מדי, יותר ממה שצריך בבוקר, וכמובן שצריך לדעת לישון בזמן, לקום בזמן, לא כמו כאלה, כל הלילה מבזבזים את הזמן על דברי הבל, לפנות בוקר הולכים לישון, לא מסוגלים לקום, מפסידים זמן קריאת שמע, מפסידים זמן תפילה, דבר שצריך להיזהר ממנו. ויין של צהריים. באמצע היום לוקח כוס יין, שותה, למה? למעשה היין שכאן כולל את כל סוגי הדמיונות שיש. משם הם לא, ומנסה להתנתק מהמציאות. הרי כל העולם הדמיונות של יין, של סמים, של כל הדמיונות, סרטים, כל זה שורשם בסמך מם. לא לחינם הסמך מם נקרא הסמך מם, זה הסם. הזוהר אומר ששמו של ראש כוחות הסתרה אחרה זה סמך מם א' למד. סם מלשון סומה. הוא מעבר את א' למד בעיני בני האדם. כלומר, הוא מעבר לאנשים את העיניים שלא יוכלו לראות את האלוקים. זה הסמך מם א' למד, זה שמו שמעבר עיניהם של בני האדם. כי כל מהותו של הסמך מם, להכניס את האדם לעולם של דמיונות. התורה האמיתית מחנכת את האדם להיות מציאותי. תחיה את העולם, תראה את המציאות. ההנהגה של התורה מובילה את האדם לחיות את המציאות. אבל כל ההנהגה של היצר רע, סתרה אחרה, מה כל כוחו? להראות לאדם עולם של דמיונות. הכל בועות סבון פורחות באוויר, אתה רואה צבעים, רואה זערורים, אתה חושב איזה יופי. סיכה אחת, הכל מתפוצץ, אתה רואה הכל שטויות. הכל ריק בפנים, אין שום דבר.
אדם צעיר חושב, אני אעשה ככה, אני אעשה את זה, אני אענה מזה, אני עובר את הכל, רואה הכל שטויות, זה לא ממלא, זה לא מספק, זה לא נותן את ההנאות באמת, עד שמגיע למילוי רוחני שעוסק בתורה, שומר מצוות, הוא לא מגיע באמת לשלווה ולרוגע האמיתיים. אבל כל כוחו של היצר הרע, להראות לאדם ולהכניס אותו לעולם של דמיונות. לכן סרט, מה מושך את הסרט? דמיונות. אדם רואה בסרט איזה מעשים של דברים לא טובים, של ענייני צניעות וכדומה, והוא נכנס לעולם של דמיונות כאילו הוא נמצא שם. אבל בפועל מה לך ולזה, אתה לא שייך לשם, אתה בעולם אחר לחלוטין. זה גם משחית את האדם, נכנס לעולם של דמיונות, שרואה אלימות ורואה פשע וכל מיני, זה הורס אותו. כמה בני נוער, כמה מבוגרים, כמה בתים נהרסו רק בגלל סרטים. אבל אתה יודע, הכל הוליווד, זה הכל דמיון, אבל זה משפיע על האדם. הוא רואה מתח בסרט, ליבו מתחיל לפעום. ממה אתה מפחד? הוא רואה פתאום מישהו נכנס שם עם סכין, עומד להדקור מישהו בשקט וככה, ובא מאחורה, והמנגינה, והדמות, וכל העניינים. מתחיל להילחץ, ממה אתה נלחץ? אל תדאג, הוא לא ירוג אותו, יש שם את הצלם, ברגע האחרון הוא יתפוס אותו. הצלם לא ייתן לו שירצח באמת. אתה מבין שהכל משחק. אבל זהו, זה מכניס את האדם לעולם של דמיונות. זה היצר הרע. גם הסמים, מה זה סמים? זה נכנס לריחוף. מתנתק מהמציאות, מדמיין דמיונות, מרגיש שהוא נמצא שם למעלה, עד שבסוף מתרסק לקרקע המציאות, רואה שהכל שטויות, וזה גם לוקח לו את החיים בסופו של דבר. ממית אותו בסופו של דבר. מתחיל בדברים קטנים, הולך ומדרדר, עד שכמה עזבו את העולם בגלל ה... זה כוחו של היצר הרע. על זה אומר הזוהר הקדוש, זה כתוב גם בזוהר וגם בתלמוד. הוא השטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות. הסמך מם, יש לו את שלושת התפקידים האלה. הוא יצר הרע, בתחילה יורד ומחטיא את האדם. אחר כך הוא השטן, עולה ומקטרג עליו. הוא מלאך המוות, הוא זה שבא ומזיק לו. מלאך המוות זה לא רק שהורג אותו, אלא כל הצער והסבל שיש לאדם בעולם, זה לא בא מהצד של הקדושה. בצד של הקדושה יש רק טוב. אלא תיסרך רעתך, כל הצטרות והסבל בא מהצד של הסתרה אחרה. אבל אתה לא מבין, הרי המלאך הזה, השליח הזה, מה זה מלאך? זה שליח. השליח הזה היה אמור לתת לי עונג. הרי הוא פיתה אותי, הוא היה היצר שאמר לי שתעשה את זה ויהיה לך טוב בחיים. אבל הוא מלאך המוות, זה תמון בתוך זה. מעניין מאוד שהמדרש אומר, הזכרנו את זה בעבר, המדרש אומר על הפסוק, ותשליחהו תחת אחד השיחים, על הגר שהשליחה את ישמעאל תחת אחד השיחים, כי אמרה, אל יראה במות הילד, לא רוצה לראות אותו כשהוא מת. יש מדרש תימני עתיק, הביאו אותו מתימן מלפני דורות רבים, שימרו אותו התימנים שם, את המדרש הזה. אומר המדרש, תחת אחד השיחים, איזה שיח היה זה? זה עץ הטבק, שהוא עצו של הסמך מם. תותון, טבק, מי שיודע בערבית, תותון זה טבק, כך כתוב שם. שהוא עצו של הסמך מם. וזה בזמן שבעולם הרפואה, הרי עד לפני 100 שנה, בכלל את הטבק הזה הכירו אותו יותר מהאינדיאנים שהתחילו להביא את זה למערב. אבל כשהתפרסם במערב ההשפעה של האישון, חשבו שזה טוב. יש כתבים, כתבי רופאים מלפני 100 שנה, זה לא הרבה זמן, לפני 100 שנה בסך הכל, שהם ממליצים לחולה, ניגש אליו החולה, אומר לו, יש לי בעיות עיכול, יש לי בעיות ריכוז, כל מיני סוגים של בעיות, רושם לו במסמך, תתחיל לעשן. ברצפט שנותן לו, תתחיל לעשן, זה מועיל לעיכול, זה מועיל לריכוז. היו בטוחים שזה תרופה. אישון זה דבר טוב, היו ממליצים לחולים לעשן. עד שגילו שזה הורג את האדם. בעולם הרפואה זה חדש, אבל חזל כבר לימדו אותנו, כל דבר גשמי בעולם יש לו את השורש הרוחני, שהוא מייצג משהו. המים מייצגים את התורה. אין מים אלא תורה. המים זה חיים לעולם, והתורה חיים לעולם. המים עוזבים מקום גבוה, יורדים מקום נמוך, גם התורה כך. מים, אם אתה מחוץ להם וסוחב על הכתף, חבית, זה כבד, תצלול במים, תתענג, תגלה דגים, אלמוגים, תראה איזה עולם פנימי יפה. כך המים, כשאדם צולל, מרגיש את היופי של התורה, את המתיקות של החיים. כל דבר בצורה כזו, יש לו את השורש הרוחני שלו. גם הטבק הזה הוא הנציג של, בעולם הצומח. יש אצל בני האדם, מי הנציג של הסמך מהם אצל בני האדם? זה עמלק. עמלק, לכן מלחמה להשם בעמלק מדור דור. בין בני האדם, הנציג של כוחות הקדושה זה עם ישראל, הנציג של הסתרה אחרה זה עמלק. שהגאון מווילנה כבר אמר לפני הרבה דורות, הרבה לפני השואה, אמר שהעמלקים התערבבו בגרמניה. אומר שהרבה גרמנים שהם מזרע עמלק. כך אמר הגאון, וכולם שאלו אותו, אבל זה עם תרבותי, עם דרך ארץ, זה ההפך הגמור מעמלק, תראה איך הם מתנהגים. מוזיקה קלאסית, או איזה אומנים, איזה דייקנים. אמר להם הגאון,
תדעו לכם שהעמלקים יתערבבו שם. כל זה חיצוניות. יום יבוא, והם יפשטו את הטלפיים ויגלו את האמת שלהם. וכך היה. כשהדורות התקדמו, כך באמת הוכח שזה כך. היין, כשאדם משתכר עם היין יותר מדי, מזיק לעצמו. שוב, מה זה? עולם של דמיונות. עולם של דמיונות. הגמרא אומרת שהיין מיעוטו יפה וריבויו מזיק. בעולם המחקר הייתה התייחסות שונה ליין. פעם טענו שיין לא בריא, אל תתעסק עם יין בכלל. ולא הבינו שהיהודים עושים קידוש על יין. זה... לפני כמה שנים ערכו מחקר שבדק מדוע אצל הצרפתים יש פחות התקפי לב מאשר אצל האמריקאים. הבדל מאוד משמעותי. התברר שביין האדום יש חומר שהוא מנקה את הדם מכל מיני קולסטרול שלילי וחומרים שליליים שיוצרים חסימות בעורקים וכו'. אז הוציאו המלצה רפואית שטוב לשתות יין. אז היו שהקצינו לצד השני והתחילו להשתכר יותר מדי. כלומר, הדרך הנכונה היא הדרך המאוזנת. התורה מחנכת את האדם תמיד ללכת בקו האמצע. גם על היין אומרים חז"ל שהיין מיעוטו יפה וריבויו מזיק. כלומר, צריך לדעת את הגבול הנכון. נמשיך הלאה. שינה של שחרית ויין של צהריים ושיחת הילדים. מה פה שיחת הילדים? שיחה בסגנון של בני נוער. יושבים נערים, יושבים ילדים, על מה הם מדברים? על מה יש להם לדבר? מדברים על כל מיני דברי הבל. אבל יש מבוגרים שהם כמו ילדים. על מה הם מדברים? מי ניצח במשחק ההוא? מה יצא לכם מהדיבורים האלה? מה זה משנה אם הוא ניצח במשחק? אתה קורא לזה בעצמך משחק. מה, אתה ילד קטן, צריך להתעסק עם משחקים? אתה תתעסק בדברים גבוהים. ילד מתפתח מכל מיני משחקים, זה חלק מההתפתחות שלו. אתה אדם מבוגר, תעזוב משחקים, כדורגל וכל מיני שטויות כאלה. תתעסק בדברים רציניים, במה שבאמת יבנה אותך. כל השיחות האלה של דברי הבל, שלא יוצא מהם כלום, אפילו שהם לא דבר עבירה, זה נקרא שיחת הילדים. וישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ. בתי כנסיות, הכוונה, התכנסויות. בית שמתכנסים בו. הבית כנסת נקרא בית כנסת, מכיוון שמתכנסים בו לתפילה, לתורה, אבל יש בתי כנסיות שזה, כוונה, בתים שמתכנסים בהם. אבל ישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ, כשעמי הארץ מתכנסים, שש בש, מעבירים את דברם על משחקים כאלה, כל זה מוציאים את האדם מן העולם. טוב לא יצא מזה, רע ודאי יצא. לאט לאט ילך וירד וידרדר, עד שלך תדע לאיפה הוא יגיע. כמה זה נפלא ללמוד את פרקי אבות, כשהאדם כך, במקום שמתוך הניסיון של החיים שלו, אחרי שיקבל הרבה קביעות, יתחיל להשתנות. יש כלל שהאדם החכם לומד מניסיונם של אחרים. לא כמו שיש כאלה, אני רוצה להתנסות, אם אני לא מתנסה, אני לא... זו טעות, למה תתנסה? למה אתה צריך לחיות עם קביעות? תלמד מניסיונם של אחרים. פרקי אבות, למה נקרא פרקי אבות? זה קיבלנו מאבותינו, דור אחר דור. אלפי שנות חוכמה אנחנו מקבלים בפרקי אבות, מה שפרקי אבות נכתבו לפני כ-2000 שנה בתקופת המשנה, אבל עצרו כאן וצברו אוצרות חוכמה של חכמי ישראל מדורות רבים. כמה זה נפלא שאדם יושב ולומד את הדברים ומחכים אותם. כל משפט נותן לאדם דרך חיים. רבי אלעזר המודעי אומר, המחלל את הקודשים והמבזה את המועדות והמלבין פני חברו ברבים והמפר בריתו של אברהם אבינו עליו השלום והמגלה פנים בתורה שלא כהלכה, אף על פי שיש בידו תורה ומעשים טובים, אין לו חלק לעולם הבא. רבי אלעזר המודעי חי בתקופת בר כוכבא. הוא היה גר במודיעין, אחד מגדולי התנאים שהיה גר בעיר מודיעין, לכן נקרא רבי אלעזר המודעי, מהעיר מודיעין. המחלל את הקודשים, מחלל זה מלשון חולין. כשהוא לוקח דבר קודש מבית המקדש ומוציא אותו לחולין, זה נקרא מחלל את הקודשים. והמבזה את המועדות. המועדות אלה החגים, מלשון מועד, מלשון זמן. בהלכה כתוב שאדם שמבזה את המועדות, זה אפילו אדם שהולך בחול המועד עם בגדי חול. בשני החגים, פסח וסוכות, יש לנו את החג עצמו, שזה היום הראשון, והיום האחרון, שבפסח יש את הראשון של פסח ושפיעי של פסח. בסוכות יש ראשון של פסח, אחר כך היום השמיני זה חג בפני עצמו, חג שמיני עצרת, שזה גם שמחת תורה. אבל הימים שבין לבין, אלה הימים שנקראים בשם חול המועד. מה זה חול המועד? גם חול וגם מועד. יש דברים שמותר לעשות, יש דברים שאסור לעשות. כמעט הכל מותר, כמו יום חול.
אבל יש דברים שאסור לעשות אותם, יש להם עדיין דין של מועד, כמו מלאכה שהיא לא מלאכת דבר העבד. יש כללים בהלכה שצריך ללמוד אותם, מה מותר ומה אסור לעשות בכל המועד. אבל בכל המועד האדם צריך ללכת עם בגדים יפים, עם בגדים מכובדים, כי זה עדיין חג. המבזה את המועדות, אפילו אדם שמתהלך בימי חול המועד עם בגדי חול רגילים. זה נקרא שאתה מזלזל, אתה לא מתייחס לחג ברצינות. החג עצמו הוא יום נשגב, יום נפלא, כל יום שעובר, זה עוד יום ועוד יום. יש דברים גדולים בימים האלה של חול המועד. צריך לייקר את היום הזה. כשלובש בגדים יפים, בגדים מכובדים, בגדי חג, בגדי שבת, בימים של החג וחול המועד, זה אדם שמייקר את הימים האלה כראוי. והמלבין פני חברו ברבים. אדם שמבייש את חברו, הוא נקרא שהוא מלבין את פניו ברבים. מה זה מלבין? מלשון לבן. מה הקשר בין לובן לבין אדם שמבייש את חברו? הגמרא אומרת, כשאדם מבייש את חברו, אזיל סומקה ועתך עיוורה. הולך האודם ובא הלובן. כשמביישים אדם, יש לו זרימה של דם בגוף. פתאום כל הדם עולה לו לפנים, ואחר כך יורד חזרה. התנועה הזו של הדם שהיא בתוך הגוף, אומרת הגמרא שזה אביזריו דשפיכות דמים. זה אחד הסניפים של רצח. יש תנועה של דם שעל ידי רצח הוא שופך את זה החוצה, ויש שהוא שופך את הדם בתוך הגוף, מזיז אותו, מניע אותו בתוך הגוף. המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. עד כדי כך שהגמרא אומרת שנוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. המשפט הזה, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים, דורש הסבר. מה פירוש נוח? תגיד, חייב האדם. חייב האדם להשליך עצמו לכבשן האש. ורואים שחזל נהגו כך הלכה למעשה, כמו שגמרא מספרת, על מור זוטרה חסידה, שהיה בכל יום מניח כספי צדקה ליד מפתן של בית מסוים, ומכניס לו את זה מתחת הדלת. ואותו אדם יום אחד המתין, רצה לדעת מי זה שמכניס לי את הכסף, פתח את הדלת, והוא בדיוק היה באותו יום עם אשתו, מוקדם בבוקר. כשהרגיש שהדלת נפתחת, ברח משם. כדי ידע שאם הוא יגלה שאני מכניס לו את הכסף, הוא יתבייש ממני מאוד. ברח. הגיעו לכביש ללא מוצא, איזה דרך ללא מוצא, לא היה להם לאיפה לברוח, נכנסו לתוך תנור, שהיו גחלים למטה בוערות. אפילו שידעו שזה מסוכן מאוד ומסכנים את חייהם, עשו את זה. שם חזל מספרים את ההמשך, היה מאוד מעניין ההמשך. אבל על כל פנים, יישמו את הדבר, שיכניסו את עצמם לכבשן, העיקר לא להלבין פני חברו ברבים. מה פירוש המילה נוח לו לאדם? מה זה נוח? צריך להגיד חייב, צריך להגיד צריך. מה פירוש נוח? אדם שמכניס עצמו לכבשן האש, מה הוא מפסיד? מה קורה לו? מת בעולם הזה. נכון? מפסיד את חייו בעולם הזה. אדם שמלבין פני חברו ברבים, מה הוא מפסיד? את העולם הבא שלו. אין לו חלק לעולם הבא. לכן נוח לו לאדם. לא אומרים לו אתה חייב, אומרים תדע לך, נוח לך. עדיף יותר להפסיד חיים בעולם הזה, ולא להפסיד את העולם הבא. ושם המוסר הגדול שיש ללמוד, ששם הרי הם לא התכוונו לבייש אותו. לא התכוונו לבייש אותו. הוא ואשתו כשבאו לתת את הצדקה, התכוונו לעזור לו. ובכל זאת נכנסו רק כדי שלא יתבייש. מזה אדם צריך ללמוד מוסר, עד כמה צריך להיזהר שלא לבייש את חברו ביוזמה שהוא הולך ויוזם איזה מילה פוגעת, מילה מעליבה. לכן רואים אצל גדולי ישראל, תמיד הייתה זהירות גדולה שלא לפגוע בשום אדם. יש אנשים שנזהרים בחברה, אבל באשתו הוא כן פוגע. באשתו צריך להיזהר עוד יותר מאחרים. הגמרא אומרת, לעולם יהיה אדם זהיר בהונאת אשתו. הונאת אשתו הכוונה בצער שלא יצער את אשתו. שמתוך שדמעתה מצויה, הונאתה קרובה. אישה יותר רגישה. וככל שהיא רגישה יותר, דמעותיה יוצאות יותר בקלות, וממילא הונאתה קרובה. הצער שאדם גורם לאשתו, זה עלול מאוד להזיק לו. חז"ל מספרים דברים מאוד חמורים על, על, על צער שאדם גורם לזולתו. הגמרא מספרת על אחד החכמים שהרבה זמן היה בישיבה. ואשתו ידעה שבערב כיפור הוא אמור להגיע הביתה. והוא שקע בלימוד ושכח שערב כיפור ואשתו מחכה לו בבית. היא ראתה שהשעות עוברות והוא לא מגיע, התחילה לבכות. כשעיניה זלגו דמעות, אומרת הגמרא שנפחתה מעזיבה, כלומר המקום שהוא ישב בעליית הגג למעלה, המקום שם נסדק, הוא נפל ונהרג. וחזל מייחסים את זה לצער של אשתו שהצטערה באותה שעה. היא התאמצה, שלחה אותך ללמוד תורה, אבל אתה צריך להיות רגיש, להיות קשוב, לזכור אותה, שהיא רוצה שאתה תהיה איתה, יש גם זמנים שצריך להיות עם האישה. המלבין פני חברו ברבים.
והמפר בריתו של אברהם אבינו עליו השלום. גם זה ברשימה שאין לו חלק לעולם הבא. מה פרוש מפר בריתו של אברהם אבינו? או שהוא לא מל את ילדיו, או שהוא נימול, אבל חזל מגדירים את זה בשם, מושך בעורלתו. הוא לא רוצה שידעו, מתבייש בזה שהוא יהודי. לא רוצה שיראה כיהודי, ולכן מושך את עורלתו ומנסה לחזור חזרה ולהיות עם עורלה כמו שכשנולד. יש היום תנועות משונות כאלה שעושות שטויות מהסוג הזה. אבל על זה נאמר כאן שאין לו חלק לעולם הבא. והמגלה פנים בתורה שלא כהלכה, אף על פי שיש בידו תורה ומעשים טובים, אין לו חלק לעולם הבא. מה פרוש מגלה פנים בתורה שלא כהלכה? יש 70 פנים לתורה. פן זה צורה. הפנים מראים מה שבפנים. פני האדם מדוע נקראים פנים? כי הם מראים מה שבפנים. אם נסתכל על כף יד של אדם, או על הגב שלו, על הכתף, לא נדע אם הוא כעת עצוב, שמח, כועס, מה קורה איתו. אבל כשמסתכלים על הפנים, רואים מה שבפנים, מה מצב הרוח שלו. מי שמבין יותר בחוכמת הפרצוף, אז לפי הפנים יודע בכלל מי הוא האדם. אפילו שהוא מסתכל פנים אדישות, אבל לפי תווי הפנים אפשר להכיר, זה חוכמת הפרצוף. 70 פנים לתורה, כמו יהלום מלוטש, שיש לו זוויות שונות, מכל זווית שתאיר תקבל צבע חדש, משמעות חדשה, אור אחר, קרינה אחרת, הקרנות יפות. כך, כל פסוק בתורה יש לו 70 פנים. מכל זווית שתאיר את הפסוק, תקבל משמעות חדשה. כמו למשל שכתוב, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. שנאמר, וכל בנייך לימודי השם ורב שלום בנייך. אל תקרא בנייך, אלא בונייך. כך אומרים חז"ל. מה פוש אל תקרא בנייך, אלא בונייך? אבל כתוב בנייך. איך אתה הופך את זה לבונייך ואתה מייחס את זה לתלמידי חכמים? בנייך אלא הבנים שלך. מה פירוש בונייך? בונייך אלה תלמידי חכמים שבונים מבחינה רוחנית. אבל איך אתה יכול לומר אל תקרא בנייך אלא בונייך? הרי כתוב בנייך. התשובה שכל התורה כתובה בלי ניקוד. למה לא מנקדים את התורה? למה לא כותבים עם טעמים? ויהיה הרבה יותר קל לשליחי ציבור שקוראים בתורה בבית הכנסת. לא יצטרכו להכין כל כך הרבה את הפרשה. אבל התשובה שהתורה כתובה אותיות כשיש 70 פנים לתורה. אם אתה מנקד בצורה מסוימת, נעלת את המילה בצורה אחת. אז יש את הדרך של הפשט, שזה מה שכתוב שם בפסוק, ורב שלום בנייך. זה על פי הפשט. אבל ברובד של הדרש, תשנה את הניקוד. במקום קמץ למטה, תן את הנקודה הזו שם למעלה, חולם חסר למעלה, ואז זה יהפוך להיות, במקום בנייך, בונייך, שזה גם אמיתי. וממילא מקבלים כאן הבנה חדשה, שזה נאמר על תלמידי חכמים. זוהי דוגמה של 70 פנים לתורה. מכל זווית שתאיר תקבל משמעות חדשה, וככל שמעמיקים, הרי יש פשט, רמז, דרש, סוד. ולכל ארבעת הרבדים האלה, לכל רובד מהם יש 70 פנים. ולכל פן ופן יש עוד חלקי ניצוצות עד אין קץ, כפטיש יפוצץ סלע, נאמר על הדברי תורה. זה עומק החוכמה שיש בתורה. המגלה פנים בתורה שלא כהלכה, זה אדם שבא ומסביר פן של הפסוק שלא כהלכה. מה פה שלא כהלכה? הוא מדמיין דמיון של דבר הבל, שזה דבר שהוא לא נכון, דבר שמנוגד לתורה. והוא לוקח איזה פסוק, מעקם אותו, מפרש אותו איך שהוא רוצה, והוא אומר, הנה זה כתוב כאן. אבל הרי אתה לא יכול לפרש את התורה נגד עצמה. אתה לא יכול לחדש חידושים בתורה כשהם נגד התורה עצמה, ולהגיד, יש לי הוכחה מהפסוק הזה. אתה יודע שזה נגד דרכה של תורה, לא ייתכן. זה נקרא מגלה פנים בתורה שלא כהלכה. כמו שהיום, יש כאלה, לוקחים כל מיני משפטים מחזל, מעקמים אותם, מפרשים אותם איך שהם רוצים, ומביאים הוכחה לדעה הכוזבת והלא נכונה שלהם. אבל הם לוקחים איזה משפט מחזל או מהפסוק ומפרשים אותו שלא כראוי. על זה אומר, המגלה פנים בתורה שלא כהלכה, אף על פי שיש בידו תורה ומעשים טובים, שזה מתייחס לכל הרשימה, מלבין פני חברו ברבים, אפילו שיש בידו תורה ומעשים טובים, אין לו חלק לעולם הבא. נעבור למשנה י' ב'. רבי ישמעאל אומר, הווה קל לראש ונוח לתשחורת, והווה מקבל את כל האדם בשמחה. רבי ישמעאל מלמד את האדם כללים ביחסי אנוש. איך להתנהג? הווה קל לראש. לפעמים, אדם שחיפש עבודה יתקבל למקום עבודה. והוא פקיד שם. יושב שם, הוא רואה מי ראש המחלקה שלו, מי מנהל המחלקה. אדם אחד שהוא מרגיש, זה יכול להיות הבן שלי. גם בהבנה, הוא לא מבין חצי ממה שאני מבין. הוא יודע, אני מתעסק בתחום הזה 30 שנה, זה רק לפני שנה נהיה פה מנהל, רק אני התקבלתי עכשיו לעבודה. קשה לו לקבל את המרות של מנהל עבודה שיהיה מעליו. ואז הוא כל הזמן לחוץ בתוכו,
אם פעם הוא אומר לו משהו, הוא מתפרץ כנגדו, מה יוצא מזה בסוף? שמפטרים אותו מהעבודה ומפסיד את הכל. על זה אומר לו, הווה קל לראש. עצם העובדה שזה הראש, הוא האחראי כאן, הווה קל. מה זה קל? אל תהיה כבד. תהיה יותר קליל. תקבל את הדברים כמו שהם, תדע לייקר אותו, לכבד אותו, כי סך הכל הוא עכשיו בתפקיד. כמובן שאין הכוונה להכניף לו על דברים שליליים שהוא עושה, ודאי שלא לזה הכוונה. שאסור לאדם לחפש קידום בעבודה על ידי שהוא רואה אדם מושחת, והוא אומר לו, אתה בסדר, אתה נפלא, אתה זה, לא לזה הכוונה. הכוונה על הקושי לקבל מרות. הווה קל לראש. הגמרא אומרת, מסכת מגילה, תעלה בעידנה, סגיד לה. כשהשועל, תעלה זה השועל, נמצא בעידנה, כלומר נמצא עכשיו בשעתו, זוהי שעת הגדולה שלו, סגיד לה, תכופף את הראש בפניו. אתה אומר, זהו שועל בסך הכל. בסדר? גם השועל הזה עכשיו בראש, אתה צריך לדעת גם להתכופף. לעולם יהיה אדם רך כקנה, ואל יהיה קשה כארז. עץ ארז עומד חזק מול כל הרוחות. אבל הוא לא מוכן להתקפל, עד שמה קורה, באה רוח חזקה, כשהיא מקפלת אותו, מה היא עושה לו? שוברת אותו, גומרת אותו. אבל הקנה, כל רוח קלה הוא כבר מתקפל. אז הארז יכול להתגאות עליו, תראה איזה יציב אני וכמה אתה מתקפל. מה עונה לו הקנה? נראה אותך כשתהיה רוח חזקה. תבוא רוח חזקה, אתה תישבר לחלוטין. אני גם נכון, כל רוח קלה אני מוריד את הראש, מרכין את הראש, אבל אני חוזר חזרה. זה הכלל שהאדם יהיה קל לראש. צריך לדעת להיות גמיש, לא להיות בעל גאווה ושחצנות ועקשן ונשאר כזה ככה, עד שבסוף הוא נשבר. אז יופי, כל הכבוד לך, אתה מצליח לשרוד בהרבה מצבים, אבל כשאתה תישבר, אתה תישבר. אבל אם האדם מרגיל את עצמו לדעת, כמובן צריך לדעת, יש עקרונות שאסור לאדם להתפשר עליהם. ערכים של יראת שמיים, של מוסר, של דרך ארץ, על זה אסור להתפשר. אבל כוונה על כל מיני שיקולים של אגו וחשבונות כאלה, תהיה קל, הווה קל לראש. כמו ששם כתוב שהאחים של יוסף, כשבאו למצרים, השתחוו לו. ראו את יוסף, השתחוו לו. אבל הוא האח הכי קטן שלכם. בכל זאת השתחוו. אפילו תעלה בעידנס, גיד לי. הוא עכשיו נמצא בגדולתו, הוא התפקיד של המשנה למלך מצרים, השתחווים. הווה קל לראש, ונוח לתשחורת. מה פירוש נוח לתשחורת? תשחורת אל הצעירים, שהשיער שלהם שחור. יושב אדם ששיערו כבר מלבין. בואו נניח שהוא פקיד בבנק. ויושב לפניו איזה בחור צעיר שבטוח שהוא מכיר את העולם יותר טוב מכולם. ואתה מנסה להסביר לו, תשמע, לא כדאי לך. או אם יש לך בן צעיר. ואתה, יש לך ניסיון חיים ויודע להציע לו ולהדריך אותו. והוא בטוח שהוא מבין הכל והוא יודע הכל והוא יגיד לך בדיוק מה הוא חושב שהוא צריך לעשות. בשלב מסוים, האדם מאבד את הסבלנות שלו. וצועק עליו, ונמאס לי ממך, תעשה מה שאתה רוצה. אומר לו, התנה, תהיה נוח לתשחורת. איך כתוב, אל תתון את חברך עד שתגיע למקומו. אתה מורגל, יש לך את הניסיון חיים שלך, תזכור את עצמך. כשאתה בעצמך היית צעיר, איך היית חם, איך היית תוסס, איך התייחסת לכל דבר כאילו אתה מכיר, עד שהבנת עם הזמן שזה לא בדיוק כך, וצריך ללמוד מניסיונם של אחרים, לקח לך זמן. גם כאן תהיה נוח לתשחורת.